זה, גם אני מניח שרובנו כולנו מכירים את השיר, נכון? בבא? אני תמיד אומר שאם אני מכיר את השיר, אני מניח שגם אתם מכירים את השיר. נראה לי, אני מקווה. אז פה אנחנו עושים באמת זה הפריטה, מה שאמרנו, ה-so called generic, כן, דבר הזה. כן? בסדר? עכשיו, יש פה אקורד אחד, יש פה עוד פעם כמה בי-במולים, אני אומר בחלק כאילו המתקדם, ויש לנו גם אקורד, כתוב שם GM, אוקיי? סול מינור, שהוא אקורד גם טיפה יותר מורכב. בנעלי שבת עם כובע של ברט, כן? אז יש גם בלילות החורף הקרים מאוד, שם GM ל-DM. אז GM זה האקורד המינורי של G, אוקיי? אם יש לנו G רגיל, אז יהיה לנו מינורי, אבל אנחנו לא יכולים לנגן אותו בלי להשתמש בברה, אבל אנחנו נמצא גם דרך בלי. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים לנגן אותו עם ברה, האמת שהוא דווקא אחד האקורדים היותר פשוטים להשתמש בברה, כי זה פשוט EM. EM בשלוש, אוקיי? אז אנחנו עושים EM, ואנחנו עוברים לשריג שלישי. אוקיי? ועושים את האקורד. בסדר? בשריג שלישי, כמו EM. אוקיי? EM. כלומר, יהיה לי שתי אצבעות בשריג החמישי. כמו EM בשריג שלישי. אוקיי? אבל אם אני לא רוצה לנגן את זה, וזה ממש בסדר, מה אני עושה? אני פשוט אעשה עם שלושת האצבעות בשריג השלישי עולים, אוקיי? דבר כזה. אבל אני יכול לנגן רק מהמיתר השלישי, אוקיי? תעשו רק את זה. בסדר? אם אתם רוצים להוסיף גם בס, אתם תצטרכו כבר לעשות את זה עם דם עם מיני ברה, אוקיי? כמו שיש לנו ב-F מיני ברה, אז גם ב-GM יכול להיות לנו מיני ברה, שאנחנו סוגרים אותו עם שלושת המיתרים עם האצבע, ואנחנו מוסיפים גם אצבע שריג חמישי, מיתר רביעי. אוקיי? אבל כדי להוריד בלבול, אנחנו יכולים גם לעשות שלוש אצבעות שריג שלישי, כל אחד מהם.